אנחנו משלמים מחירים יקרים, אנחנו מאבדים חיילים כל יום, ואנחנו רואים את הגבורה של הלוחמים ואת הגבורה של המשפחות. אנחנו שומעים אותם בהלוויות. הוא 14 חיילים, 13 מהם בצפון הרצועה. משום שבסופו של דבר אנחנו רואים באמת לחימה מאוד עיקשת של חמאס שם. אני רוצה להזכיר לך שעד הפסקת האש, ישראל לא נכנסה לשוג'איה. היא הקיפה אותה, היא הייתה שם, אבל היא לא נכנסה. זה באמת, באמת אחד המעוזים, אולי המעוז הכי משמעותי של חמאס ברצועת עזה. ולכן באמת שם, גם שם וגם בג'באליה, זה גובה קורבנות. אגב, אזכיר לך שבניגוד למקומות אחרים, חלק גדול מהאנשים נשארו שם. צפון הרצועה, ג'באליה, עדיין גם עכשיו יש שם אנשים, אני מניח שזה גם מקביל. היום אנחנו יודעים מה שלא ידענו אז לצערי הרב. היום כשאנחנו נכנסנו לרצועת עזה, נכנסנו למוצבים, לקחנו חומרים אדירים, ואנחנו רואים עכשיו שחור גבי לבן, זה כבר לא... זה, מה התוכניות שלהם היו? כמה צריך... בזמן אמת על שמחת תורה? בזמן אמת על שמחת תורה, וכמה שמחת תורה זה היה סייעתא דשמיא. התוכנית הגדולה הייתה אחרת לגמרי. יכול להיות הרבה יותר גרוע מהשבעה באוקטובר? תראי. עד כדי כך המחדל גדול? המחדל הוא גדול, ואני בתור מי שהיה שם, נסעתי שם במקומות, הייתי אוטו בודד על הכביש כל הזמן, ראיתי שאין צבא. אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, המחדל הוא הכישלון וההשפלה הגדולים ביותר שהיו אי פעם במדינת ישראל, ושילמנו על זה מחירים אדירים, אדירים. יש כאן, מבחינתי, כמו שאמרתי כבר, ביום הראשון למלחמה, כל מי שאחראי למחדל הזה, בצבא, בשבק ובממשלת ישראל, כולל ראש הממשלה, צריכים ללכת. הם לא יכולים להמשיך לכהן אחרי המחדל הזה. ואני חושב שאין לנו שום דרך אלא להציע הצעה שבסופו של דבר תיתן אפשרות לחלץ את החטופים מידי החמאס. וההצעה יכולה מבחינתי לכלול